חודש טוב, יש לנו ברכה גדולה בחודש הזה, ברכת האילנות, זו ברכה מדהימה, אפשר ללמוד ממנה הרבה. מה אנחנו אומרים בברכה? שלא חיסר בעולמו כלום, זאת אומרת, יש הכל בעולם, כל מה שאתה צריך, כל הויטמין, כל התרופות, הכל יש. הוא ברא בו בריאות טובות ואילנות טובות להנות בין בני אדם. אלוקים ברא את הדברים טובים, יפים, מאירים, פרחים, פירות, מתוקים, כל המעלות שלהם, כדי שתהנה. למה אני מספר את זה? למה זה כל כך חשוב? כי לפעמים אנשים חושבים שצריך להיות ירא שמיים, עצבני, כעוס, מפוחד, ממש לא. אלוקים ברא דברים טובים כדי שתשמח, כדי שתהנה מהם, כדי שתהיה מחייך, תהיה שמח, שתברך, שתעשה, שתפעל. כן, לא צדיק ורע לו, צדיק וטוב לו. אמן, חודש טוב.